איך לוחם עם המולד? למעלה מהסייך לקבור הסויל, זה לא בירור. אדם הולך מקבור הסויל. שברוס את זה, תקנוס את זה, זה לא בירור. בירור זה אתה נכנס, אתה מסביר, זה בירור. זן, אם יש צריך לברר, אפשר לברר. טייבס, כל הדברים האלה, אדם מתאווה בגלל שהוא חושב שזה טוב. אז הוא מסביר לו שזה לא טוב. טוב, זה קדושה. אמור לי, זה חוצפה. זה עצם הרע, כן? אין פה מה לברר, זה צריך לשבור אותו. לשבור זה לא עם שכל. פה זה לא יסבון לצד דרך. פה הדרך למעלה מהשכל. קבור סל, זה הדרך. המלחום המניאל ישרור. כל אחד ואחד חויב על כל אחד ואחד ללחם הממולת. מוישה, חלון על מוישה, מכל חושב מוישה. יחד עם ישיה, שזה חוכם מבינה. ומתי שחוכם מתאקדים, זאת אומרת, זה פנימיס בינה, זה לא, זה העצם של הבינה, פנימיס בינה. יודו של מוישה זה דאס. משהו ככה. דאס, מתי יודו של מוישה, יורם מוישה, זאת אומרת שהדאס, אוהלה זה הכסר. דאס וכסר, שניהם זה קו המצוי. מה זה כסר? כסר למעלה מסך. עוד אפשר להתגבר. אבל כשניח מוישה את יודו, הדאס לא עולה, רק יורד. זאת אומרת שהסוגה, שכל, עוד וגובר המולק. עם שכל אתה רואה את גבר המולק. זין מידס זה בירור. שום יש בירור. בירור זה שכל. מסבוננס, תפילה, לימוד. אבל יש פה שני חזיתות שצריך ללחום כל הזמן. יש זין מידס ויש המולק. אז צריך כל הזמן שתי דברים האלה. קבור הסועל ושכל. מסבוננס. קבור הסועל זה חייב להיות. כי אם כן, נגמר. על המולג שהוא מקרר, ועל המולג שהוא מטלס פייקס, על זה לא ישייך שכל. מה פשוט מקרר? מה זה ספייקס? הוא ידע שזה אמת, אבל אולי לא, אולי לא, הוא סתם מטלס פייקס. לא יש לו איזה סיבה שהוא מטלס פייקס. קבור הסועל לבד לא מספיק, וגם מסבונלס לא מספיק. אם אין קבור הסועל, יש פה שני אויבים, שני צדות, בדורם ובצופם, שני חזיתות. צריך ללחום נגיד שניהם, אבל פה מלחום משהו אחר ופה מלחום משהו אחר. אז קבור ישראל זה לא מעבר לשם דבר. אדם יבן זה שם 120 שנה מקבור ישראל, זה לא מעבר את נפש הבאמי. ביר לנפש הבאמי להיכנס אלו ולהסביר לו, לשכנע אותו, זה בירור, זה לא קבור ישראל. נפש הבאמי הוא הרועץ את הטייבה שלו. מה שהוא חושב שטוב. נו, אז תסביר לה, מה טוב? מה זה משך פה קבור ישראל? איסקאפיה זה לא בירור. אם אדם מתאפק, כן? זה לא מעבר את נפש הבאמי. ילד רוצה משתולל, כן? הוא נותן לו עונש, תירה. זה בירור? הוא לא ישתנה, הוא יתאפק, זה הכל. הוא מפחד מהמקל, זה הכל. אבל הם מדברים איתו, מסבירים לו. זה בירור, אתה משנה אותו. עונש זה לא בירור. לפעמים צריך את זה. אבל ככה אי אפשר לברר. אדם עם עצמו גם כאן, אדם מתאפק. הוא מתאפק, זה טוב, זה צריך את זה. אבל זה לא בירור. בירור הפשט שהנפש הבאמי יגיע הוא בעצמו לקורא, שזה מה שצריך לעשות. שדווקא קידוש הזה טוב.